In it. Bum, ba, la, ba, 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 ba. אבל לגב הייתה מעל על טנדר, מה זה מבחין? לגב הייתה מעל על טנדר. נזרוק לי, נזרוק לי, זה שופל. שופל שאני אוהב. תביא לי מסעיל גם, תביא לי. לא לסלוק לי כך. אלה, לאן את הולכת? יש לך מסעיות יותר גדולות, נה? אבא, זה של מישהו אחר. בסדר, יש לך מסעיות יותר גדולות. תביא את המסעיות הגדולות. איזה? הגדולות? אין. יש? נקיות של קטרפילר, של לנג. אני אקח את כל המכוניות. את האופנוע, איפה אלה? מה זה? בואו נחביא מכוניות בחול.